כתוב במשנה, בעקבתא דמשיחא, הגפן תיתן פריה והיוקר יאמיר. פירוש הדבר שאף על פי שיהיה שפע, שפע גדול, עם כל זה יהיה לנו התמודדויות מאוד קשות עם הפרנסה. אחד התחומים בחיים שלנו היום שאנחנו מתמודדים איתם, וזו התמודדות מאוד מאוד לא פשוטה, התמודדות מאוד קשה, זה עניין של הפרנסה. הפרנסה זה חיותו של האדם. כידוע, אדם לא יכול לחיות בלי פרנסה. כל ההוצאות של המשפחה, של הבית, של האוכל וכן הלאה, כל הדברים האלה. אומר רבי נחמן מברסלב שיש ניסיון והתמודדות מאוד גדולה באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, דווקא בעניין הפרנסה. זה אחד התחומים הכי קשים של התמודדות של אמונה וביטחון. לכן טוב שאדם יעשה סדר תפילה קבועה. כל יום ידבר עם הקדוש ברוך הוא ויבקש ממנו. אפשר לעשות את זה בסוף תפילת שחרית, אפשר לעשות את זה בתוך, אחרי שאומרים תהילים או תיקון הכללי, לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו, תמציא לי את פרנסתי. אבל לא להסתפק בזה, גם לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך ולהאמין בך שאתה זן ומפרנס לכל. על ידי התפילות האלה, שאנחנו מתבוננים בזה, שבעצם הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, על ידי זה אנחנו זוכים להמשיך גם ביטחון בפרנסה וגם שפע בפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.